כבר כמה בקרים מאירה אותי תשוקה עזה לצאת אל מרפסת ביתי ולהתבונן בטבע. אני רואה קווי מתאר של גבעות הנוגעות בשמיים, עצים אשר נעים עם הרוח, להקות של ציפורים שמציירות ציור מדהים. תמונה כה מושלמת, הטבע מתקיים בהרמוניה נפלאה. ואז מתפרצת מתוך תוכי צעקה חזקה, מה איתי? מה עם האדם? עזר הבריאה? למה אנחנו, האנשים, לא חיים בהרמוניה זה עם זה? למה?